הקדמה לתלמוד עשר ספירות, עוד קוף, למד, זין. ומאמור תשכיל לדעת, אשר התורה הקדושה, שלגובה מעלתה אין קץ, הנה לא נאצלה ויצאה מלפניו תכף, כמו שהיא מצויה לעינינו כאן בעולם הזה. הידיעה הזאת שאומר לנו כאן בעל הסולם, הייתה צריכה לעשות מהפכה בעולם התורה, אבל לא עשתה. מה הוא אומר? אז ראשית, במובן הפשוט, אומר, אתם למדתם על מעמד הר סיני, מעמד הר סיני, אתם חושבים שירדה תורה מלמעלה ככה, עם לוחות הברית, כתוב, כמו שאנחנו רואים, לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לא, ממש לא, לא ככה ניתנה התורה. אז מה, איזה תורה ניתנה? ניתנה תורה רוחנית, תורת הקבלה, ניתנה לפני התורה, מה שאתם רואים. אבל צריך לשמור על התורה איך שהיא ניתנה, נכון? איך היא ניתנה? בצורה של העולם הזה? לא. אבל הנה כתוב בתורה, הנה כתוב שחור על גבי לבן. לא תגנוב, לא תרצח, לא תנף, לא תענה ברעך את שקר, וכן הלאה. זה לא התורה? לא. אבל ככה לימדו אותי. אבל ככה, מההתחלה אמרו לי, תלמד את התורה, מההתחלה. תלמד בהתחלה את בראשית בעל פה, אחר כך את שמות בעל פה. יש שיטה כזה. על מה אנחנו באים לענות פה? על השאלה, בעוד קופלמד זין. קופלמד וו, קופלמד אי, שהתחיל לענות, בקופלמד זין. שאלנו, אם כל התורה כולה עם שמותיו של הקדוש ברוך הוא, והיות ואנחנו רואים שמות בתורה שאינם מתיישבים עם תפיסת הבורא שבנו, כמו בלעם ופרעה וכיוצא בזה, ועוד שמות מענייני טומאה, שוודאי אין לומר אותם על הבורא יתברך, אם כך, איך נבין את התורה? מהי התורה הקדושה? איך נבין את הרעיון שכל התורה כולה עם שמותיו של הקדוש ברוך הוא? אלא אומר לנו שצריכים תפיסה מיוחדת כדי להבין את זה. והתפיסה אומרת שצריכים להבין קודם כל את הרעיון שצורת המחשבה שלנו שונה מצורת מחשבה של הבורא. צורת מחשבה של הבורא היא מהשלם אל הבלתי שלם, צורת המחשבה שלנו מהבלתי שלם אל השלם. מה זאת אומרת שהמחשבה של הבורא מהשלם לבלתי שלם? זה נקרא בורא. שהוא ברא את הרצון לקבל שהוא בלתי שלם מצד הטבעו. והטבע שלנו שהוא הבלתי שלם מצד טבעו, צריך לבוא לשלם מצד מה שנטמן בו בפנימיותו, בגניזה, שזה נקרא צד הבורא שבנברא, שזה צד האדם שבנברא. והוא צריך לבוא מהבלתי שלם לשלם, מהעולם הזה לעולם הבא, מהבחינה של הפרטיות לבחינת הכלל. מזה צריך להבין, מהידיעה הזאת צריך להבין את תשובה על השאלה, אומר, שהתורה הקדושה היא לא מה שאתה רואה בעולם הזה. מה שאתה אומר חמור, ואתה רואה חמור כזה, כמו שרואים בעיניים, חמור, לא על זה מדובר. לא מדובר על החמור כמו שאתה רואה בעיניים. כתוב אברהם אבינו חי לפני כך וכך שנה, אז אין מדובר לפני כך וכך שנה כפי הנתפס בעולם הזה. ולא פעם שואלים, רגע, אבל זה קרה או לא קרה? ואנחנו עונים, מה אכפת לך? מה זה משנה? מה הכוונה מה זה משנה? לא, לא, לא אכפת לי מה זה משנה, אבל באמת, מה זה? קרה או לא קרה? לא אכפת לי. אבל מה זה משנה? וכמה זה מטריד את האנשים, כאילו מתעקשים דווקא לדעת את זה. היה, היה פעם אברהם אבינו או לא היה? מה אכפת לך? מה, הכוונה מה אכפת לך זה שזה לא התורה, לא זו התורה שניתנה לנו אם אברהם היה או לא היה. אם התיבה נחה על הרי הררת או לא נחה הרי על הררת, כמו ששואל הזוהר הקדוש רבי אלעזר בעלותך. זה לא הנקודה. ואתה מתעקש על הנקודה הפרטית, כאילו בה צריך להינתן האור. שאם תלמד את התורה מצד חיצוניותה, מצד תפיסת העולם הזה, בה תמון קבלת האור. איפה ראינו את זה? שחושבים שהפרט, שהבהמה צריכה להתעקם. שחושבים שהמחשבה דרך הפרט היא צריכה לקבל את ההערה. וזה מרכז הטעות של כל התפיסות השגויות.
אומר שהרי נודע שאורייתא וקודשא בריך הוא חד הוא. ובתורה דעולם הזה לא ניכר זה כלל. משמע שהתורה של עולם הזה היא לא שלמה. אין בה שלמות. יש בה חוסר שלמות. וכאשר אתה רואה את התורה של העולם הזה, תדע שהיא לא שלמה. וכאשר רואים משהו בתורה שהוא לא שלם, מבחינה חיצונית, למשל, אם אומרים לך שזיעה הופכת להיות קינה, והם בודקים ורואים שזה לא ככה, מבחינה מדעית. או שאומרים לך כל מיני דברים, לא, כבר לא זוכר את הכל, יש אתר כזה או חבורה כזאת שנקראים, כשנקרא להם חבורה, דעת אמת. ששואלים הרבה שאלות על התורה, שהיו פעם חלק מהם תלמידי חכמים, יודעים את התורה החיצונית, מכירים את חז"ל, ואומרים, תשמעו, חז"ל לא הבינו, לא הבינו מה הם אומרים. בואו נראה לכם הרבה סתירות במה שהם אמרו. גם בתורה יש הרבה סתירות. אז צריכים לפלפל, להמציא תירוצים כדי להראות שזה בכל זאת בסדר, ולהביא לנו כל מיני אסמכתאות וגילויים, ומצאו את הגלגלים בים סוף, ומצאו את ה... כאלה הוכחות מהגשמיות שהתורה הגשמית נכונה. אומר לך בעל הסולם, אל תתאמץ בכלל. מה אתה מתאמץ? אתה מתאמץ להראות שהתורה לעולם הזה היא דבר שלם? אני אומר לך מראש, היא לא דבר שלם. מה באמת? ככה אתה אומר על התורה הקדושה? זה לא התורה הקדושה. התורה הקדושה זה משהו אחר. התורה הקדושה שלגובה מעלתה אין קץ, זה התורה דאצילות, זה לא התורה של העולם הזה. העולם הזה, הפרט, אין בו שום דבר שלם. ותדעו לכם שזה מהפכה גדולה מאוד מאוד. כי מבחינת רוב העולם, גם של לומדי התורה, התורה החיצונית היא הדבר השלם. וכל המאמץ שלהם הוא להוכיח למה התורה החיצונית היא דבר שלם. איך זה שלא אוכלים בשר וחלב, אז זה עושה לאדם בריאות יותר טובה. ואם הוא מניח תפילין, אז יש פה איזושהי נקודת לחץ שזה באמת עושה אותו לא יודע מה, שמח או יהיה לו שיער יותר יפה, בלורית יותר יפה, או לא יודע מה. וגילו הוכחה גדולה, יש פה איזושהי נקודת לחיצה, משהו, למדו מסין, מהסינים, אלה הרבה סינים, מהם למדו שיש פה איזושהי נקודת לחיצה של התפילין. וזה הוכחה למה צריך להניח תפילין. שום ושמן. לא בושה, לא לובשת בגדל מנותה. אומר בה, תורה דעולם הזה לא נקרא זה כלל ולא עוד, אלא שהעוסק בה שלא לשמה נעשית לו סם המוות. אז לך תגיד לאנשים שמתעסקים באופן הזה כל חייהם ומשקיעים, באמת זה פלא פלאים, יכולים להשקיע את הזמן שלהם, את העבודה שלהם, את הילדים שלהם, את ה... הם חיים ממש לפעמים 9 נפשות בשני חדרים ועושים הרבה ילדים, זה מצווה חיצונית כזאת. וכל זה כי הם מאמינים שהתורה החיצונית, כפי שהיא נוהגת בחיצוניות, היא הדבר האמיתי והנכון. זה התורה. לא כולם אגב. לא שום, איך אומרים בעולם? אל תכליל. מה צריך להגיד להם? צריך להגיד להם, אני כן יכליל. למה אל תכליל? אל תחשוב דרך הכלל. כל פרט זה דבר אחר. מה פתאום? אני כן אחשוב דרך הכללים, לא דרך הפרטים. צריך לחשוב דרך כללים, לא דרך פרטים. מה זה אל תכליל? בטח שאני אכליל. מה, אני לא יכול להגיד כל האנשים יש להם טבע כזה? לא, אולי יש איזו אישה שאין לה טבע כזה, אל תכליל. בטח שאני אכליל. צריך לחשוב על כל בעלי החיים כבעלי חיים, על כל האנשים כנשים, וכן הלאה. על כל הקושים כקושים. מה עד כדי כך? כזה גזן אתה? יש צד אחר? יש צד האדם שבהם? שזה הכלל? מצד האדם? זה לא משנה אם הוא קושי או צהוב או ירוק.
טוב, אז זה עוד עניין. בכל אופן, הוא אומר לנו שהעוסק בתורה שלא לשמה, כשמה זה לא לשמה מצד הפרט, נעשית לו תורתו, נעשית תורתו לו שם המוות. אלא כלן. שמתחילת שנעצה מלפניו התברך, הנה נעצה ויצא בתכלית השלמות. מהי תכלית השלמות? דהיינו, בבחינת תורה הייתה וקוד שבריך הוא אחד וממש. וזה שנקרא תורה, זה הצילות. כך נאצלה. התורה נאצלה באצילות. שהייתה בהקדמה תיקוני זוהר דף ג' דיור וחיור וגרמו יהיה אחד בעון. שהוא האור והחומר, הכלי אחד הם. ואחר כך ירדה. ירדה, מפת פניו התברך. ונצטמצמה דרך המדרגה בצמצומים רבים עד שנשנה מסיני. מה זה סיני? הוראתו שנאה. מה זה שנאה? פירוד. איך יכול להיות שהתורה ניתנה על הר סיני שהוא דבר המפריד? סיני צריך לגלות לנו את התורה שנכתבה כמו שהיא לעינינו בעולם הזה. בהתלבשותה בלבושים הגסים שבעולם החומרי. איך יכול להיות? למה ניתן באופן הזה? תשובה. שכדי, התורה באה לתת מקום עבודה לאדם. היא באה ללמד אותנו איך לעשות את המעבר מהבלתי שלם לשלם. כי תורה ניתנה לבני אדם, ואמר לנו באות הקודמת, שהדרכו של האדם, דרכנו אנו, להגיע מהבלתי שלם, אל השלם. לכן התורה ניתנת לנו בצורה של הבלתי שלמות שלה, כדי שאנחנו מצידנו נגיע לשלם. ולכן, בתוך הבלתי שלם, תמיד שמים את גניזת השלם. כמו שלמדנו בחלק י' בתלמוד עשר הספירות, שכאשר נברא, או באנו לעשות זיווג כדי להוליד את זעיר אנפין, שהוא הדבר הבלתי שלם, תמנו בו גם את בריח התיכון שעורר חנפין, בתוך, יחד עם אבא ואמא, כדי שתהיה נקודה פנימית לחיצוניות הזאת שנקראת בלתי שלמות. זאת אומרת שדבר בלתי שלם שנולד בעולם, תמיד נותנים לו נקודה פנימית של שלמות, כדי שהוא יוכל להגיע מצד עצמו, ממה שנגלה אליו כחיצוניות ובלתי שלם, אל הנקודה של שלמות. ושימו לב שזה איראן פינד הצילות, הוא גימטרי האדם. לכן האדם נברא ככה, שהוא בא כדי להוליד מתוכו את השלמות. לכן היא חייבת להינתן בתוכו. לכן גם התורה הקדושה. ניתנו בסודות התורה. והסודות הם השלם. וכל פרט ופרט, דהיינו, התורה נגלית. היא לא באה בשביל עצמה. התורה נגלית, היא אף פעם לא תהיה שלמה. כמו שהפרט אף פעם לא ישלם. כמו שהחתול אף פעם לא ישלם. ולכן כאשר אנחנו קוראים את התורה מצד ההסתכלות הגשמית שלנו, היא לא יכולה לגלות את שמותיו של הקדוש ברוך הוא. היא לא יכולה לגלות את השלמות של איהו וחיו וגרמו אחד בעון. אלא השלמות מתגלית רק בנקודה הפנימית. אבל גם צריך לדעת עוד סדר מאוד חשוב, שאלמלא התורה החיצונית, אלמלא הרגש הפרטיות, אלמלא ההתעסקות בפרט, הכלל לא היה מצידנו. ואז לא הייתה אהבה אמיתית. ולכן צריך גם את התורה החיצונית. וזה דבר עצום וגדול שניתנה דווקא בהר סיני. שסיני צריך לגלות את התורה, אבל הוא צריך לגלות את הנקודה הפנימית שבתורה. וזה הסולם שצריך לעלות עליו. זה מה שאמר לנו קודם, שיש את הסולם שאדם צריך להתאמץ, לעלות דרכו. זה אומר שמבחינת גילוי פנים, שאז מתחילים לפסוע למדרגות הרבות שבסולם, המוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. בסוד הכתוב, וצדיקים ילכו בחיל אל חיל. אז אם נסכם את האות הזאת, זה אות מאוד מאוד חשובה, יש בה כל כך הרבה תפיסה עמוקה
הרבה פרות קדושות נשחטות באות הזאת. וצריך לשים לב אליה טוב. מצד אחד, התורה האמיתית היא לא התורה הגשמית. זה כבר רעידת אדמה בעולם שלנו, בעולם הדתי. דבר שני, שצריכים אותה וחייבים אותה, אבל כאמצעי ולא כמטרה, כפרט שבא אל הכלל. היא כמו, אם היינו רוצים לקרוא את הנכון, אני צריכים להגיד, זו התורה האנוכית. זה צד הגוף של התורה. אבל הגוף שצריך להביא לנשמה, זה לא נשמת התורה. התורה נאצלה לא במעמד הר סיני, אלא במעמד הר סיני, יש מעמד הר סיני הפנימי, שהיא נאצלה התורה, והזוהר הקדוש בא ללמד אותנו את מה שיש בפנימיות התורה, את סודות התורה. ולכן יש כל כך חשיבות ללמוד את סודות התורה. למה? כי היא התורה האמיתית. לשם אני צריך ללכת. איך אני יודע לאן ללכת? זה מגלה לי מה המקום שאליו אני הולך מבחינה פנימית. מי הוא האדם שבי? כי האדם שבי זה לא הפרטיות החיצונית. כמו שהתורה היא לא התורה החיצונית, כך גם האדם שבי זה לא מה שנגלה לי לעיניי, שזה החיצוניות שבי, שזה ההרגשה אני רוצה בשבילי. זה לא האדם שבי, זה אני הכוזב שלי, שאני צריך להשתמש איתו, וטוב שהוא ניתן לי, וטוב שאני מרגיש אותו. עד כדי שעד גיל 13 מלמדים אותי שזה צריך להתגבר באדם. וזה טוב שיש צד עשיו שבי. אבל הוא משמש. הוא לא גדול באמת יותר מיעקב. לכן הזוהר הקדוש אומר שיעקב גדול מעשיו. ואיך יכול להיות? ולפעמים יש לנו תפיסות כאלה מוזרות. אומרים לנו, משה רבנו לא מת. יעקב אבינו לא מת. מה לא מת? כתוב בתורה שהוא מת. כתוב, אבל לא מת. אז איך יכול להיות? למה להאמין? להאמין, להבין שזה שתי סוגי תורות. התורה הרצונית היא לא האמת, התורה הפנימית היא האמת. כאשר למה שאמר באות הקודמת על הכלל של השלמות, האם אנחנו חייבים להגיע לבלתי שלם הגדול, הגדול ביותר כדי להתחיל את התנועה לשלמות? כן. מה? בעולם הזה. גם בעולם הזה יש רמות של בלתי שלם. לא, מספיק לעולם הזה. שזה מייצג. בעולם הזה יש, לכל אחד מהאיברים בעולם הזה, יש את הבלתי שלם שלו. זאת אומרת, אתה, הנשמה חייבת להתבטא בגוף. בגוף גשמי שמייצג את הפרטיות. והיא צריכה לפעול דרך הגוף כדי לתקן את הנשמה. ולא, אולי נגלה את הנשמה כדי שיהיה לי יותר טוב בגוף, אולי נגלה את סודות התורה כדי שנבין את חיצוניות התורה. הפוך. חיצוניות התורה רק מגלה לי שאני לא מבין שום דבר. ודרכן צריך להגיע לפנימיות התורה.